מכת דם. אהרון ירים את המטה על היאור. ובמכה אחת, כל מי מצרים נהפכו לדם. כל טיפה, כל כד, כל סיר על האש. הדגים מתו, הסרחון מילא את האוויר, ולמצרים לא היה מה לשתות. הם חפרו וחיפשו מים ולא מצאו. אבל לבני ישראל היה מים בשפע. כאשר מצרי ניסה לקחת מים מיהודי, הם נהפכו לדם ברגע שנגע בהם. המצרים קנו מים מהיהודים בהרבה כסף, וכל היהודים התעשרו. מכת צפרדע. שלח את עמי, או שהצפרדעים יבואו. פרעה מסרב. אהרון מרים את מטהו, וצפרדעה ענקית אחת עולה מהיאור. המצרים רצים להורגה, ומכל מכה יוצאות עוד ועוד צפרדעים. הן ממלאות את כל הבתים, קופצות לתנורים, מתגלגלות בבצק, ומסתובבות אפילו בתוך בטנם של המצרים. אבל לבני ישראל לא התקרבה צפרדע אחת. פרעה קורא למשה ואהרון ומתחנן, התפללו עליי. משה מתפלל, והצפרדעים מתות. מכת קינים. אהרון מכה את עפר הארץ, והנה קינים בכל רחבי מצרים. על האנשים, על הבהמות, על כל גוף חי. גרד בלתי נסבל, חרטומי מצרים ניסו לחכות, ולא הצליחו. הם הסתכלו אחד על השני ואמרו בפחד, אצבע אלוהים היא. אבל פרעה ראה את פחד חרטומיו ולא הניד עפעף. מכת ערוב. חיות טורפות מילאו את כל ארץ מצרים. השם שלח חיה משונה וחזקה, בעלת ידיים ארוכות, שטיפסה על גגות הבתים ופתחה את כל הדלתות. רק בארץ גושן, מקום מושב בני ישראל, לא נכנסה אפילו חיה אחת. מכת דבר. כל הבהמות של מצרים שהיו בשדה מתו במגפה. סוסים, חמורים, גמלים, בקר וצאן, בלי יוצא מן הכלל. אבל בני ישראל לא מתה אצלם אפילו בהמה אחת. פרעה שלח לבדוק בעיניו ומצא שזה אמת. מכת שכין. השם אומר למשה, קח מלוך אופנעים מפיח הכבשן, וזרוק לשמיים לפני פרעה. משה זרק, וכל ארץ מצרים התמלאה אבעבועות בוהרות, שכין כואב, על כל בני מצרים ועל בהמותיהם. חרטומי מצרים שעמדו לפני משה לא יכלו לקום. השכין כיסה אותם מכף רגל ועד ראש. אבל בני ישראל אורם חלק, ופרעה עמד בהקשנותו. מכת ברד. השם מצווה את משה לפרוש את ידו על השמיים, ונס גדול קרה. אש ומים, שני יריבים נצחיים, עשו שלום ביניהם, וירדו יחד כברד של אש, ברצון הבורא. מי שלא האמין ולא הכניס את בהמותיו, מת. כל עץ בשדה נהרס. רק בארץ גושן, אצל היהודים, שם לא ירד ברד. מכת הרבה. רוח מזרחית חזקה מביאה להקות הרבה, שמכסות את השמיים ומסתירות את אור השמש. הערבה אוכל כל מה שנשאר אחרי הברד. לבני ישראל בארץ גושן לא הגיע הרבה אחד. פרעה מתחנן, משה מתפלל. רוח מערבית נושאת את כל הערבה לים. מכת חושך. השם אומר למשה לשלוח את ידו לשמיים, וחושך כבד ומוחשי כיסה את מצרים. 3 ימים הם לא יכלו לראות זה את זה. כל שהתכופף לקשור את נעלו נשאר כפוף. כל שישב לא יכול לקום. אבל היהודים השמש זרחה. הם הסתובבו בבתי המצרים, וראו היכן מונח כל הרכוש הגדול שלהם, כדי שאחר כך ביציאה לא יוכלו לומר שאין להם. מכת בכורות. חצות לילה. שקט. ואז צעקה אחת גדולה פרצה את הדממה, והתפשטה כגל בכל ארץ מצרים. בכל בית מצרי מת הבכור, מבית פרעה ועד בית השבוי בבית הכלא. בני ישראל ישבו בבתיהם עם קורבן הפסח ושמעו את הצעקות. פרעה עצמו היה בכור ולא מת, כי השם רצה שיראה את ניסי קריאת ים סוף. פרעה קפץ ממיטתו באמצע הלילה, רץ ברחוב בפיג'מה בין בתי היהודים וצעק, איפה משה? איפה משה? הילדים לגלגו עליו, ולבסוף כשמצא את משה התחנן, קומו צאו מתוך עמי. ומשה ענה, אנחנו לא נצא כגנבים בלילה, נצא לאור יום כדי שכולם יראו את הנס.